אותה מכבי חיפה, מחזור אחרון, בלומפילד, רגוע לגמרי, אין הרבה קהל, חבל. לפחות העודים שמכבי חיפה או רובם עושים התנחתה בין הילולת ההכתרה ביום שני האחרון לבין משימת גמר הגביע ביום רביעי. העודים של בני יהודה הגיעו בעיקר כדי שוב להביע דעתם על חזי מגן, חלק מעודדים אותו, חלק לא. גלוון יורק כדור שמיועד ללכת לפינה, לפינה השמאלית של אדרי, והוא מצליח לדחוק את זה לקן. גלוון הכניס את הכדור יפה מאוד, אדרי מסתדר טוב מאוד עם שחקני ההגנה של מכבי חיפה. קוסטה יכול לבעוט עכשיו, זה הולך אל המשקוף. הצמד בקריית אליעזר, ביתר תל אביב. בואו נחזור למציאות של 2011, והנה השער, לא. הכדור הולך החוצה, די בקלות חודרת מכבי חיפה את ההגנה של בני יהודה, אבל לא מוצאת את המסגרת. ברקוביץ שחקן מהיר, אם כי הפעולות שלו הרבה פעמים לא מלוטשות, אבל הוא בסך הכל בן 23. בוקולי עם הכדור, גדיר נוגח לעבר השער, ועוד בעיטה פנימה! השחקנים של מכבי חיפה קודם כל הולכים לברך את אלישה, ואחר כך הולכים לרקוד ולס עם גדיר. הנה הבחור קם מהספסל, הנה הוא כובש, שער שלישי שלו העונה בבלומפילד, שבהם היא הפסידה, היא גם בעמדת הפסד בבלומפילד היום. רפאלוב נותן את הכדור לגדיר, גדיר לפינה, לא מספיק חזק. למד משהו בטורקיה. הנה הגול. הכדור הולך לעמוד, וזה נכנס בסופו של דבר. שוויון אחת. הנה הטלפון הביתה. כן. שוויון אחת. מסתבך עם הסרוכים. לך תעזור לו, עמי. שלב מנשה עושה את זה גם היום. הנעל לא זמינה. וזהו השער הרביעי שלו נגד מכבי חיפה בחמש העונות האחרונות. שני ריבאונדים היו כאן. עדיפה הראשונה של אדרי. שלב מנשה על הראשון. את השני עושה. קוסטה. צעירי. והכדור הולך החוצה. אדרי. הופעה לא טובה של אדרי בין הקורות היום. ושלב מנשה כועס כאן מאוד על גלוון. וכך זה מסתיים. אחת אחת. סוף העונה. לפחות סוף הליגה.